פרק כ"ח. נעשו ואין רודף רשע, וצדיקים ככפיר יפתח. בפשע ארץ רבים שריה, ובאדם מבין יודע כן יאריך. גבר רש ועושק דלים, מטר סוחף ואין לחם. עוזבי תורה יהללו רשע, ושומרי תורה יתגרו בם. אנשי רע לא יבינו משפט, ומבקשי אדוני יבינו חול. טוב רש הולך בתומו, מעיקש דרכיים, והוא עשיר. נוצר תורה בן מבין, ורועה זוללים יחלים אביו. מרבה הונו בנשך ותרבית, לחונן דלים יקבצנו. מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. משגה ישרים בדרך רע, בשחותו הוא ייפול, ותמימים ינחלו טוב. חכם בעיניו איש עשיר, ודל מבין יחקרנו. בעלות צדיקים רבה תפארת, ובקום רשעים יחופש אדם. מכסה פשעיו לא יצליח, ומודה ועוזב ירוחם. אשרי אדם מפחד תמיד, ומקשה ליבו ייפול ברעה. ארי נוהם ודוב שוקק, מושל רשע על עמדל. נגיד חסר תבונות ורב מעשקות, שונא בצע יאריך ימים. אדם עשוק בדם נפש, עד בור ינוס, אל יתמכו בו. הולך תמים יבשע, ונעקש דרכיים, ייפול באחת. עובד אדמתו יסבע לחם, ומרדף ריקים יסבע ריש. איש אמונות רב ברכות, ואץ להעשיר לא ינקה. הקר פנים לא טוב, ועל פת לחם יפשע גבר. נבהל להון איש רע עין, ולא ידע כי חסר יבואנו. מוכיח אדם אחרי חן ימצא ממחליק לשון. גוזל אביו ואמו ואומר אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. רחב נפש יגרה מדון, ובוטח על אדוני ידושן. בוטח בלבו הוא חסיל, והולך בחוכמה הוא ימלט. נותן לרש אין מחסור, ומעלים עיניו רב מאירות. בקום רשעים יסתר אדם, ובעובדם ירבו צדיקים.